ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו. אעשה לו עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן. ויקח אחת מצלותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. ויביאיה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. לזאת תיקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. בודי בוקבו! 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 ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר בדברו מערב ערבים, בחוכמה פתח שערים לתבונה, משנה את העיתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים. ריבונו של עולם, תשנה את העיתים ותסדר את הזמנים כך שיגיע זמן ללכת. מבדיל בין יום ללילה. די, כבר הגיע הלילה, עת לישון. בחורים, ערב טוב. ערב טוב. משולח אני, הגעתי מרחוק. אפשר להצטרף אליכם לערבית, טרם ממשיך בדרכי? בית כנסת מהודר לכם, ישן בוודאי. הזקנים אומרים כי הוא מימי בראשית. קבר ליד בית הכנסת? הכל קוראים לו הקבר הקדוש. בשעת הפוגרום הגדול נשחטו חתן וכלה בשעת חופתם כאן בבית הכנסת. עד היום בכל טקס חתונה מנהג בידינו. כדי לשמח את החתן והכלה הטמונים שם, באה הכלה הטהורה ומרקדת עם כל קבצניות העיר סביב לקבר. סביב מנהג משובח. ותצא סביב אתכם לעינך ואכלת ושבעת. יום שלם ואף לא זית נכנס אל פי. מי יוריד לנו הנה את הבעל שם טוב ויוציא לנו קצת יין?
אפילו כוס קטנה הייתה מרוממת את נפשי. גם אני שרוי כל היום בצום. בבוקר בירכתי על רקיקוס מין. המתן מעט. נדמה לי שבקרוב נזכה לתיקון יפה. סנדר הלך לראות חתן ללאה. הם רק יחתמו על התנאים והמשקאות פה ימזגו. כבר נואשתי מן התנאים שלו. 3 פעמים יצא לבקש חתן לביתו וכלום. כאן החתן לא נראה לו, כאן הייחוס פגום, כאן הנדוניה מועטת. זכותו לבדוק. אלוהים ברכו בכל, עשיר, מיוחס ובת יפת תואר. אוהב אני את סנדר, צדיק גדול. וגם עשיר גדול. אין ספק, חסיד נלהב הוא, אלא שלא כך היה צריך להשיא ביתו היחידה. כלומר, פעם, איש עשיר מיוחס שביקש למצוא חתן לביתו, לא נתן עיניו לא בממון ולא בייחוס, אלא הוא היה בא לישיבה גדולה ומביא מתנה לראש הישיבה, וזה היה בורר לו תלמיד חכם מן המעולים. סנדר אף הוא היה יכול לקחת בחור מן הישיבה, וייתכן שאף לא היה צריך ללכת כל כך רחוק. אולי היה מוצא חתן נאה לביתו בישיבה שלנו. מניין לך? בדרך השערה. אל מלך נאמן. טוב, די, חדל בלשון הרע, כאן מתפלפלים בפסוקים, לא בנשים. הגבר מעפר הוא, האישה רק עצם. כפי שנאמר, וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. כפי שנאמר, זכר ונקבה ברא אותם והיו לבשר אחד. הס! מדיבורים כאלה עוד נזמן מבלי משים את לילית. מי יודע, אולי אפילו את הסמך מם בכבודו ובעצמו. גם אם מזמנים את השטן, הוא אינו יכול להיכנס למקום קדוש. אין בכל ספרי הקודש לחש שכזה. יש. הכרתי בעל שם אחד שידע את סוד השם המפורש. הוא היה הוגה את השם המפורש פעם אחת, ומיד היו נדלקים כל הנרות בבית הכנסת. היה הוגה בשנית, ומיד היו כל הנרות קווים. הוא היה אומר שבכוח הקבלה אפשר להחיות מתים, לשנות סדרי עולם, ואפילו לזמן את השטן. באוזניי שמעתי זאת מפיו הקדוש. מסוכן רק להרהר בהגיית השם המפורש. הכלי יתנפץ רק אם ניצוץ השלהבת יכרע תחת עוצמת התשוקה. בעל השם בכבודו ובעצמו סיפר לי. מה שמו? של מי? בעל השם. האדמו"ר הגדול ממירופול. היכן הוא? היכן הוא? בעולם הבא. זאת תדע לבטח? יודע אני. הוא עזב אותנו לפני שנה בדיוק לבלי שוב. הוא היה אבי, והעולם לא עוד כשהיה. אברך משונה. מי הוא? מבחורי הישיבה. זה עילוי. שמו חנן. יתום מאב ואם, איש אינו יודע מי הוריו. הוא גדל בעיירה אחרת והגיע לכאן כדי ללמוד בישיבה. הגה יום ולילה בגמרא. פתאום נעלם. נהפך לאיש אחר מתהלך כצל. הבחורים אומרים שהוא עוסק בקבלה האסורה. בוא נלך לפרוזדור. כעת יש לטעום טעימה כלשהי. למה תתמהמה? לא הגיע איתך לצאת לדרך? אנא אצא בלילה. חושך ואפלה אשגה בדרך. הבוקר רחוק והדרך ארוכה. בחלוף הלילה אצא לדרכי.
מה? פאותיך רטובות, שוב טבלת. כן. ואתה מתענב, עצם, גם בימות השבת? כן. וכל זה למה? מה תרצה להשיג? רוצה אני להשיג את העיקרה שבאבני החן, להתיכה בדמעה זכה ולסופגה בנשמתי. נפשי יוצאת אליה. איני יודע איך, אך בטוחה אני שהיא שלי. עליי למצוא לחש כדי להוציאה מידי אביה. נשתקעת יותר מדי בקבלה. לא בא לתפילות וגם לא ללימוד. מיום שבאת לכאן לא ראיתי ספר בידיך. לא ראית ספר בידיי? ספר! ספר גמרא! הגמרא מרוממת את האדם מעט מעט בהדרגה, כאם אומנת תישאהו בחיקה. לא כן הקבלה. גדולה העלייה, אך הנפילה בסופה גדולה ממנה. על מה ולמה יורדת הנשמה מהר גבוה לתהום עמוקה? ירידה? צורך עלייה היא. זוכר אתה מה שלמדנו? 4 נכנסו לפרדס, בן עזי הציץ ומת, בן זומא הציץ ונפגע, אלישע בן אבויה קיצץ בנטיעות, ורק רבי עקיבא לבדו נכנס בשלום ויצא בשלום. אל תפחידני, אני בדרכי אלך. ודרכך מהי? לא תבין לליבי. אבינה, גם בליבי עזה התשוקה לאישה, אך לפתח חטאת רובץ. לא להילחם עם החטא אנו צריכים, אלא לתקן אותו. את החטא הביא לעולם השטן. בית השטן מי ברא? הקדוש ברוך הוא. אם כך גם בשטן עצמו יש ניצוץ של קדושה. כך. וכשמצרפים ומזכחים אותו החטא, כל הטומאה מתמרקת ונהפכת מיד לקדושה. לשיר השירים. על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתיו ולא מצאתיו. אקומה נאווה סובבה בעיר בשווקים וברחובות אבקשה את שאהבה נפשי. מה תמהרי ילדתי? איזו רוח נכנסה בך. יודעת את כי נדרתי שארקום פרוכת לזכר נשמת אמי, אמך שבשמיים, שתשלח לך זיווג הגון ושידוך מוצלח. לאה שלי, תכף נוציא לעינייך את הפרוכת העתיקה והמהודרת ביותר. מעולם לא הייתי בלילה בבית הכנסת. מה עגום המראה בשעת לילה? כך תמיד נראה בית הכנסת. בחצי הליל יבואו המתים להתפלל. רוצה אני להיצמד אל קירותיו, לחבקו ולשאול אותו, מה לך בית הכנסת שככה קדרו פניך? מדוע אתה בודד ועצוב כל כך? הנה, העתיקה מכולן. כמה רך וענוג מראה הפרוכת, וכמה עגום. פרידה, יתנו לי לנשק את התורה? די, ילדה, די. את התורה אין לנשק יותר מדי. של אשי. אש שחורה כתובה על גבי אש לבנה. קדימה, נמהר הביתה. עוד מעט ישוב אביך עם הבשורה בפיו.
ספרי תורה, עומדים כחיים, ובהם צפונים כל רזי עולם, כל הרמזים. ומי יגלה את הנסתרות? למדו, ג' פעמים למדו עולה חנן. למדו משמעו לא, כלומר אליו. למדו הוא גם לאה. לאה לא השם, לא אלוהים. זהו רעיון וכמה הוא מושכני אחריו. גדולה היא הגמרא, שם ימים רחבי ידיים ותהומות עמוקות, יערות עד ומדבריות אדירים. אבל דבר אחד בלבד לא תיתן, את השמיים. לא כן הקבלה. היא תשלח ברק ונגלו כל שער השמיים לעיניך. את נשמתך תישא למרומי אין סוף, עד בואך אל הפרדס להציץ מאחורי הפרגוד. אין הפה יכול לדבר. ליבי, ליבי. רב סנטר, ברוך הבא, בדיוק בזמן. תשתה איתנו תיקון? פרא אדם! אני בעצמי את התיקון, ברכוני במזל טוב. תנאים כתבתי לביתי היחידה. בקרוב תהיה כלה בישראל. מזל טוב! דברים. נרצה לשאת דברים לאדם אחד בעולם. לאשתי חנה עליה השלום. אם למתים אוזניים ויוכלו לשמוע. יכולים הם. מי הוא יהודי זה? אני רואה הוא בפעם הראשונה. הוא לא משלנו, עובר אורח. משולח. נשמות המתים שמתו קודם זמנם, רואות את כל מעשה ידינו, ושומעות לכל דברי פינו. אם כך, הזמינו אותה לכלולות ביתה. אמרו לה כי אני רוצה להוביל עמה ביחד לחופה את ביתי היחידה. אמרו לה כי עשיתי כל אשר ביקשה מאמי לפני מותה. עיניי וליבי נתונים היו כל הימים רק ללאה. רק אליה. בת ישראל כשרה וטהורה גידלתי אותה. ועתה בחרתי לה גבר, תלמיד חכם וירא שמיים ובן אבות. בעלי חוס וממון. נס גדול היה פה לחיים. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגף. אמן. אמן. מי ירצה לשאת ברכה? אספר לכם דבר נס אחד של האדמו"ר הגדול ממירופול. פעם בא לפני האדמו"ר גביר גדול. הביט בו האדמו"ר בעיניו הבהירות והכיר בו מיד. תפס אותו בידו, הוליכו לחלון ואמר, הבט ואמור, מה אתה רואה? בני אדם, ענה הגביר. בני אדם. אחר כך לקחו הרב
והעמידו לפני המראה. וכעת מה אתה רואה? כעת, ענה הגביר, איני רואה אלא את עצמי. בדיוק, אמר האדמו"ר. כאן זכוכית וגם כאן זכוכית. אלא שהזכוכית של המראה מחופה מעט כסף. כך שהמביט בה אינו רואה עוד בני אדם, אלא את עצמו בלבד. אתה מטיל קוצים בעיניי, אדוני? רצונך לרמוז עליי? חלילה וחס. נרקוד! לא כן? סנדר משיא את ביתו היחידה בלי ריקוד? איפה נשמע כדבר הזה? ריקוד של שמחה! בחורים. על מה ולמה יורדת הנשמה מהר גבוה לתהום עמוקה פה? הדליקו את הנרות. איה חנן? גם חנן פה! אביהו עלום! הנה, הוא ישן על הארץ. העירו אותו! איננו מתעורר! הוא מת. הציץ ומת. על מה ולמה יורדת הנשמה מהר גבוה
בקרוב תיכנסי לחופה במזל טוב! ועוד כמה שעות תפגשי סוף סוף את החתן. נרגשת את? וכיצד לא תתרגש? אוי, מעניין מה צבע עיניו. מעניין מה צבע שערו. מעניין מה גודל ארנקו. נשים חייבות ב3 מצוות. נידה, הפרשת חלה והדלקת נר. נשמה שנתתי בכן קרויה נר. אם לא קיימה אחת מאלה תמות בעת הלידה. כמו אמך עליה השלום. כפי שנאמר בגמרא הקדושה, אם תקיימנה את כל המצוות מוטב, ואם לאו הריני נותן נשמתכן, ונשמות המתים לעולם לא ישובו לארץ. ייתכן וישובו. ילדות, יש שנשמות מתגלגלות בחיות, בעופות, בדגים, אפילו בעצים. יש שנשמה מתקנת בגלגולה החדש מה שפגמה בגלגולה הקודם. ויש נשמה נידחת שלא מוצאת לה מנוחה, וכדי למצוא את תיקונה היא נכנסת בגוף חי כמעין דיבוק. דברי. נשים אנו, מה לנו ולזה? הרי לא נדע איך סובב העולם. הלא כך? כך. כפי שנאמר בתורתנו הקדושה. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן. ויקח אחת מצלותיו ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. ויביאיה אל האדם, ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו. והיו לבשר אחד. שלי קלה, אשרייני שזכיתי לראות. אמך האומללה מתה בעלומיה, לא זכתה לראות כל עולמה בחייה. כמה דומים תווי פנייך לשלה, תאומות ממש, כטיפה אחת שנחלקה לשתיים. קדימה, נלך לבית העלמין, נזמין את אמך ליום כלולותייך.
קדימה, הזמיני אותה לחופתך. אבל איני מכירה אותה. אמך היא, עצמך ובשרך שהפיחה בחיים. מה אספר? את אשר על ליבך. אמי, לא. אמי היקרה, אה. האהובה, או, הרי אני מזמינה אותך ליום כלולותיי. את תבואי? וביחד עם אבי תוליכי אותי אל החופה, ואחר כך תרקדי עמי. שמחי אותה. ספרי לה על חתנך. אבל איני מכירה גם אותו. מה אספר? ספרי לה שהוא תלמיד חכם, הוא תלמיד חכם, וירא שמיים, וירא שמיים, ובן אבות, ובן אבות, בעל ייחוס וגם ממון. בעל ייחוס וגם ממון. יופי. ודאי אשמח את אמך לשמוע על בחיר ליבך. קדימה, נלך. קדימה ילדה. כשעוזבים כלה לבדה ביום חופתה, באות רוחות רעות ונושאות אותה למרחקים. פרידה, אומנת חביבה, מותר להזמין אל החתונה עוד מישהו מלבד אמא? את הקרובים ביותר. הזמיני את הסבא אפרים, או את הדודה מירלה. פרידה, רצוני להזמין עוד אחד שאינו קרוב. סור ילדה שלי. ברגע שתזמיני איש זר לחתונה, יקומו שאר המתים ויעשו לך חלילה רעה. לא זרו, כי אחד מבני הבית היה. אכל על שולחננו כל ערב שבת. חנן? יראה אני, אומרים שהוא מת מיתה מגונה. פרידה, היו היה אלם אחד, ונשמה גבוהה הייתה לו, ומחשבות עמוקות. דרך חיים ארוכה הייתה לפניו. ולפתע פתאום, בן רגע אחד, נפסקו חייו. מה יעלה בגורל תפילותיו שנפסקו באמצע? והיכן שארית ימיו? היכן הילדים שלו הספיק להוליד? נר שקבע חוזרים ומדליקים אותו והולך ודולק את כלותו. ואיך יכלה נר החיים שקבע טרם זמנו? עליי העוון. הזמיני גם אותו. חנן, הרי אני מזמינה אותך ליום כלולותיי. בוא תרקוד עמי. בוא והתייצב עליי תחת חופתי. את תבוא?
בואי, לאלה, די לך לרקוד. שלא תתעלפי. לאלה, ראי את שמלתך כימתו ולכלכו. יישר כוחך ילדתי. לשמח עניים מצווה גדולה מאוד. היום נוטה לערוב. המחותנים והחתן כבר באו. מוכנה את? למה ניבטת? בואי, הנה בא חתנך, וכלי הזמר יצאו לשער לקדם את פניו בתרועה. צם היום תמים, ליבה חלש. היא שפכה דמעות על קבר אמה. כל עוד נפשה בה. מנהג הוא שהכלה תבקש מחברותיה לראות את החתן ולומר לה מה מראהו, אם שחור הוא או לבן. ערוץ הנעביר לפניו? וגם אני. מתביישת, אל תתביישי, לא נגיד לאיש. אחר כך נשובה ונגיד לך מה מראהו. רוצה? לא. חיוורת את כסדין לעלה. עייפת מאוד? חיבקוני, ליפיפוני, נצמדו אליי, נעצו באצבעותיהן הקרות, ראשי עליי סחרחר. אחזה בי יד פתאום, ותישאני הרחק, הרחק! ראינו אותו! את מי ראיתן? את החתן. שחרחר הוא שחרחר. לא, לבן, הוא לבן. מלאך, ביתי! קברתם אותי! וכעת שבתי אל בת זוגי ולא אסור עוד ממנה! דיבוק נכנס בכלה. עזריאל! כבוד הרב, סנדר מבריניץ בא... סנדר מבריניץ, יודע אני. צרה גדולה נפלה עליו, ביתו היחידה דיבוק נכנס בה מתחת לחופת... הדיבוק נכנס בה, יודע אני. והביא את ביתו אל הרבי, אל בנו של האדמו"ר הגדול ממירופול. אליי? וכי מי ומה אני? אבי ידע לגרש דיבוק במילה אחת, ואילו אני... מכל העולם מגיעים אנשים לפתחך. מכל העולם. עולם שרוי באפלה, כבשים עיוורות נמשכות אחרי רועה עיוור.
פעם אחת כשהייתי ילד, הגיע קרקס לעיר. מתחו חבל על פני הנהר, ולוליאן יצא לרקד על החבל. רצו יהודים מכל העיירות לראות את הפלא, ואיתם גם אבי. תמהו כולם, הרבי הגדול יצא לראות דברים כאלה? שאלו אותו תלמידיו, מה פירוש הדבר? ענה. יצאתי להתבונן ולראות כיצד אדם חוצה תהום עמוקה. וכשהתבוננתי חשבתי, אילו היה האדם עמל בתיקון נשמתו כשם שהוא עמל באימון גופו, כמה תהומות עמוקות הייתה חוצה נשמתו על פני החבל הדק של החיים. רבי, הביאו את הבתולה. בתי, חוסי על אביך והיכנסי. אל תביישי אותי כך. בואי ביתי. בואי ילדתי. פרידה, רוצה אני להיכנס ואיני יכולה. התחזקי ביתי והיכנסי. אני רוצה להיכנס! בתולה! הרי אני גוזר עלייך להיכנס. שבי! אני חולה! אני רוצה! דיבוק! הרי אני מצווה עליך שתאמר, מי אתה? אתה יודע מי אני. אני אחד מאלה המחפשים שבילים חדשים. ישנו עוד שביל אחד והוא דרך הישר. למה נכנסת בגוף הבתולה? בעלה אני! זהו צו משמיים! נועדנו זה לזו! הרי אני גוזר עליך שוב. אמור לי מי אתה. אתה יודע מי אני! ולאחרים איני רוצה לגלות את שמי. דיבוק! אני מצווה עליך לצאת תכף ומיד מגופה של הבתולה לאבת חנה. אם לא תציית לי, אפקיר את נשמתך לשטן, ואטיל עליך את החמור שבעונשי ישראל. חרם. איני מתיירא מפני החרם שלך. אם תעשה בקשתי, אשתדל בכל מאמצי כוחי להמציא לך תיקון ולהביאך למנוחה נכונה. בהבטחותיך איני מאמין. אין כוח בעולם שיוכל להמציא לי מנוחה. אין מקום לי בעולם. כל הדרכים נסגרו בעדי, כל השערים ננעלו בפניי. אין תהום עמוקה מן התהום המחכה לי. לא מצאתי מקום מנוחה קדוש וטהור כמקומי אתה. וכעת מבקשת לגרשני גם מן המקום הזה. אל נא תגרשוני בשם אלוהי עולם. הרי איני דבוק ומדובק בבת זוגי, ולא אפרד ממנה עד עולם. עד שמצאתי את שאהבה נפשי. אחסתי ולא בן, אחסתי ולא בן, אחסתי ולא. אכיר את הכל! זהו אחד מבחורי הישיבה שלנו שמת לפני ימים מועטים מתחת תופה. שמו חנן. הידעת אותו? הוא אכל על שולחני כמו רבים מבחורי הישיבה. ביתי היה פתוח בפני כולם. האם חטאת כנגדו במשהו? אני יודע, אני זוכר. רבי, הלא אני רק בשר ודם. אין התולעת נכנסת לתוך הפרי, אלא אם כן נכנס בו תחילה ריקבון. רבי,
ביתי בת ישראל כשרה וטהוריי. כל ימיה מצניעה לכת ומעודה לא יצא מרשותי. יש שבנים נענשים בעוון אבותיהם. שעתנו דחוקה. הדיבוק הולך ומכלה את גופה ונשמתה של בתך. אם לא נוציאהו עד חצות הליל, יכבה נרה. מה פירוש? היא תמות. הכינו בית דין צדק. בית דין צדק. לשם עניין גדול הטרחתי עליכם לבוא הנה. יש להציל בת ישראל מן הדיבוק שנכנס בה ואינו רוצה לצאת בשום פנים. הריני מזמן לדין תורה את סנדר בן רחל מבריניץ, וכנגדו כל נשמה טועה מן העולם הבא. רוחות המתים, מי מכן שיש לה חשבון בעולמנו אנו, בואו על מנת לבצע תיקון. האם יש בקרבנו נשמה שכזו? ולה נגיעה בעניין הדיבוק? אני... ומי אתה? אני תובע לדין צדק את סנדר בן רחל. אותי? מי הוא? חברך מלשעבר, ניסן בן רבקה. ניסן. ניסן, מה טענות יש לו עליי? מת טהור. בית דין צדק גוזר עליך שתציג את הטענות והתביעות שיש לך על סנדר בן רחל. סנדר ואני היינו חברים מנעורים. למדנו בישיבה אחת ונפשותינו נקשרו זו בזו. כדי לחזק את ידידות הנפש נדרנו נדר. התזכור סנדר? נדרנו כי אם אחד מאיתנו יוליד בן וחברו בת, התחתנו זה עם זו. התזכור! אמת. ימים מועטים אחרי הנדר, אשתי ילדה בן ואשתך שלך ילדה בת. אמת! וכשנה לאחר מכן נפטר מן העולם. בעולם הבא נודע לי שנשמה גדולה ניתנה לבני. בהגיעו לפרקו בן חי שנים, יצא בני אל העולם. הלך ממקום למקום ומעיר לעיר, עד שהגיע למקום מגוריך סנדר, ונזדמן לביתך ואכל על שולחנך. סוף סוף נזדמנה לו בת זוגו, ונשמתו נמשכה אחריה. אלא שאתה סנדר לא פקחת עיניך עליו, והלכת לבקש לך חתנים בעלי נדוניה מרובה ובעלי ייחוס. השטן ראה את בני ביושו, לחד אותו והוציאו מן העולם טרם זמנו, וכך קטע נשמתו של בני יחידי ימים רבים, עד שנכנסה בגופה של בת סנדר כדמות דיבוק. בגללך נכרת בני יחידי משני העולמות ונרו כפה לעולם. ומי אומר עליו קדיש? ומי יזכיר נשמתו? בית דין צדק! אני ניסן בן רבקה, דורש לשפוט את סנדר על פי דין תורתנו הקדושה, ולדרוש מידו את דם הבן השפוך ודם זרעו וזרע זרעו עד סוף כל הדורות. סנדר בן רחל, שמעת את טענותיו של המת הטהור? מה יש לך להשיב עליהן?
מה אומר ומה אדבר? לפתוח שפתיי לא אוכל, ואין בפי מילים. אחרי שנדרנו, חזרנו כל אחד לעירו ונתרחקנו זה מזה. לא ידעתי כי נולד לו בן, וכאשר ראיתי כי אין איש מזכיר לי את דבר הנדר, אמרתי בליבי כי ודאי אשתו ילדה לו בת והנדר בטל. מדוע לא חקרת בעניין כדי להבטיח את קיום הנדר? אני הייתי אבי הבת! חשבתי כי אם נולד בן לחברי ניסן, היה הוא מחזר אחריי. זו דרכו של עולם, צד החתן מחזר אחר צד הכלה, ולא להפך. שנזדמן בני לביתך ואכל על שולחנך, מדוע לא שאלת מי הוא ומאין הוא? האם לא הכרת בתווי פניו כי הוא בנו של ידידך? איני יודע, איני זוכר. אני נשבע שליבי נמשך אחר חנן, והשתוקקתי לקחתו כחתן לביתי. הוא היה לי כבני שלי. כשהציעו לפניי שידוכים אחרים מן המשובחים ביותר, התניתי כל פעם תנאים קשים. בזה אחר זה בוטלו 3 שידוכים, עד הבנתי כי איני יכול עוד. איני יכול עוד. אני שואל ומבקש מחילה גמורה על שחטאתי והפרתי את הנדר, לא במזיד חס ושלום, אלא בשוגג. שמענו את טענותיהם של שני הצדדים וזהו פסק הדין. סנדר בן רחל, על שהתחייבת בנדר ואז הפרת אותו, ועל שגרמת צער מרובה לניסן בן רבקה, בית דין צדק גוזר עליך לומר כל ימי חייך קדיש על ניסן ובנו הנפטרים. מקבל אני. עוד גוזר עליך בית הדין לחלק את כל הונך לעניים. האם אתה מקבל את פסק הדין? מקבל אני. ניסן בן רבקה, בית דין צדק גוזר עליך לצוות על בנך לעזוב תכף ומיד את גופה של הבתולה לאה בת חנה ולמחול לסנדר מחילה גמורה. בזכות זה ירחם הקדוש ברוך הוא עליך ועל נפשו הטועה והנודדת של בנך. האם אתה מקבל עליך את פסק הדין? תם המשפט. עוד מעט ויכלה הזמן שקבענו לדיווח. הכניסו את הבתולה והכינו את הטקס. אבל המת לא מחה לסנדר. גם אתה הרגשת שהמת לא קיבל עליו את הדין? הרגשתי. פרידה! מה עושים לי? מה יעשו לו? ילדתי, הרבי לא יעשה לך כל רע. הרב ממירופול הוא צדיק גדול. פרידה אמרי לו שאני רוצה לעזוב. אני רוצה לעזוב. קדימה! דיבוק! התצא מן הבתולה לאה בת חנה? לא! הואיל ולא קיבלת עליך את גזרתי, הרי אני מוסר אותך לרשותם של הרוחות העליונים. יבואו הם בכוחם הגדול ויוציאוך. לא! אני מוקצה! אני מוקצה! אני מוקצה! אני חולי! אל תקיימו אותי! לא אצא! שמרים! דיבוק! אני עזריאל בן הדוסה, ונתק את כל החוקים שקשרו אותך לחיי העולם הזה ולגופה ונשמתה של הבתולה לאה בת חנה, ואני מחרים אותך מכלל ישראל! תרועה!
אני מוקצה! אני מוקצה! נכון, אני! ולא תשוב עוד אליה! שוב עוד! בכוחו של בית דין צדק, הריני מבטל מעליך את כל החרם שהטלתי עליך. ריבונו של עולם, המצא לנשמה מקום מנוחה בגנזי מרומים ויהי שלום ושלווה על כל העולם. אמרו אמן. אמן. תם הזמן. אמור קדיש. התגדל והתקדש. שמי רבה. פרידה. גופי כבד עליי. דיברה קירותה. וימליך מלכותה. אל נעירה לך ילדה שלי. בת שלי. ביתי. על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי. מי זה? אני! איני רואה אותך. מחיצה של עיגול מפרידה ביני ובינך. בוא אליי, חתני. גופך עבד לי. רק על נשמתך שוב. אני מפחדת. אל נעירה לך ילדה שלי. שום רע לא ישיגך. ראי, מאות שומרים ניצבים מעלייך. ישמרוך כל אמהותייך וגם כל אבותייך. זאת הפעם עצם מעצמיי ובשר מבשרי. לזאת יקרא אישה. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד.